The only resolution is for the aspirations of both sides to be met through two states where Israelis and Palestinians each live in peace and security. בחזון השלום שלי חיים בארץ הקטנה שלנו שני עמים חופשיים זה בצד זה. הנשיא אובמה, את המאמץ השקוף שלך להשפיל את ראש הממשלה נתניהו ואת מדינת ישראל מסביר לעצמו הציבור כניסיון לשאת חן בעיני ערבים. הם הלא מעריצים את מי שיודע להראות לאויבו את סוליות נעליו. אבל יש כאן עניין עמוק הרבה יותר מאשר רק הקרבה צינית של ישראל למען האינטרסים האמריקניים בעולם הערבי. משמעות נאום קהיר ומדיניותך החדשה היא ששמונה שנים לאחר המתקפה על מגדלי התאומים מניפה ארצות הברית בהנהגתך דגל לבן מול האסלאם הקיצוני, מצטרפת לציר הרשע ומתגייסת להובלת המתקפה על מדינת ישראל. העולם כולו צופה בנשיא ארצות הברית כשהוא מחופף עצמו ומתרפס בפני רודנים אכזריים. ומן העבר השני, רומס הנשיא בחוסר תרבות את ראש הממשלה הישראלי שמגלה סימני חולשה. כשצ'מברליין התנהג בצורה דומה ומחר את צ'כוסלובקיה להיטלר, הוא לא זכה לקבל שלום בתמורה. קוד ההתנהגות הצ'מברלייני שבחרת עוד עלול לעלות לארצך בהרבה מגדלי תאומים חלילה. לא בכדי נמנע נשיא מצרים מלקבל את פניך בשדה התעופה. הוא אפילו לא טרח לבוא ולהקשיב לנאומך באוניברסיטת קהיר. הרודן המצרי השפיל אותך וידע שאתה רק תמשיך ותזחל אליו כפי שאתה זוחל אל כל פושעי תבל. חשוב שתדע, מר אובמה, שחולשתו של ראש הממשלה נתניהו אינה מעידה כלל על עמו. כשאתה מראה לנתניהו את סוליות נעליך, כדאי שתזכור שעם ישראל קיבל את תורתו הקדושה והפך לעם 3,100 שנים קודם שקמה ארצות הברית של אמריקה, קודם שמישהו מכם ידע כלל צורת נעל. משחר ההיסטוריה ידע העולם אימפריות אדירות שקמו, נלחמו ביהודים ונעלמו. מצרים העתיקה, אשור, בבל, פרס, יוון, רומא, כולן נלחמו בנו, כולן נעלמו, ורק העם שבחר לו האלוהים חזר לארצו אחרי 2,000 שנות גלות, והוא חי וקיים כדי למלא את יהודו. בספר הקדוש לכל הדתות, ספר התנ"ך, אומר השם לאברהם, ואברכה מברכך ומקללך האור. בפניך ובפני ארצות הברית כולה עומדות שתי אפשרויות, להתייצב בצד הברכה או חלילה בצד הקללה. ההחלטה היא בידך. מכאן, מירושלים, מקום המקדש היהודי, אני קורא לך, לאומה האמריקאית ולעמי החירות כולם, אל תעמדו בפני תוכנית השלום האמיתית זו המפורטת בספר הספרים. אל תעמדו בפני שיבת ציון לארצו השלמה בדרך לגאולת עולם ומלואו. להפך, התגייסו לתהליך שיבת ציון ולהמשך הגשמת נבואות הברכה בימינו. אתם גם יכולים לעזור בכך שתעודדו את קליטת תושבי הארץ שאינם מקבלים את ריבונות העם היהודי בארצו, באחת מ-22 המדינות להן זכה העם הערבי או בכל מקום אחר עוד בו יחפצו. זוהי תוכנית השלום האמיתית והיחידה, כי זה רצון האל. כל המערער על זכותו של עם ישראל ולו לגרגיר אחד מאדמתו הקדושה, כמוהו כמי שמכריז מלחמה על בורא עולם. כבוד הנשיא, אם אין רצונך להטביע את העולם כולו פעם נוספת במרחץ דמים, כפי שגרם צ'מברליין בחולשתו, אזור אומץ, החזר את ארצך לצד של הטובים, לצד של עמי החירות. כצעד ראשון של תיקון והתייצבות מוסרית, אני קורא לך לשחרר את יונתן פולארד. יהודי יקר זה הציל את ישראל ואת העולם כולו מסכנת הפצצה הגרעינית שפיתח צדאם חוסיין, והוא כלוא בתנאים קשים בארצך זה 24 שנים. המשך כליאתו של אחינו יונתן מהווה מסר של עוינות כלפי העם היהודי ומדינת ישראל. הגיע הזמן לעשות צדק עם יונתן ולשחררו אל חיק משפחתו, עמו וארצו.
על העם בישראל להתרכז מעתה במשימות הגדולות באמת, לא בהקמת מדינות טרור ערביות נוספות, אלא בחינוך יהודי, בקליטת העלייה, בבניית הארץ, בעמדת החברה על יסודות אמיתיים של כלכלה חופשית הפועלת מתוך תרבות יהודית של אמונה וחסד, בהעמקה וגילוי של תורת ארץ ישראל, ובבניית חברת חירות לעם הנושא את בשורת החירות, האמונה והשלום לעולם כולו. בעזרת השם נדע לדבוק ביהודנו ההיסטורי, לתקן עולם במלכות שדי.